בשיטת הניתוח הרגילה והפתוחה, שאותה אני מבצע מזה שנים רבות בהצלחה רבה, הניתוח מבוצע דרך חתך באורך 5 עד 8 סנטימטרים. דרך החתך הזה אני חושף את העצמות והמפרקים ומבצע את התיקון הנדרש. בניתוח זעיר פולשני מתבצעות אותן פעולות ניתוחיות בדיוק ללא חתך וללא צלקת. למעשה הפעולות הניתוחיות מבוצעות דרך נקב זעיר של 3 מילימטר. דרך הנקב הזה אני מחדיר מקדח בקוטר 2 מילימטר ומבצע חיתוך של העצם. באמצעות נקבים זעירים אפשר גם לבצע טיפול ברקמות רכות, וזאת באמצעות סכינים זעירים מיוחדים. היתרונות בשיטה הזעיר פולשנית לעומת השיטה הפתוחה היא שלאחר הניתוח רמת הכאב קטנה יותר, משך ההחלמה קצר יותר, יש פחות נוקשות של המפרקים, וכמובן שאין צלקות. כיום בכירורגיה ניתוחים זעיר פולשניים הפכו לטיפול סטנדרטי בחלק מהתחומים מזה שנים רבות. למשל, כריתת כיס מרה מתבצעת דרך נקבים בדופן הבטן, וארתרוסקופיה של הברך מתבצעת דרך 2 נקבים בקדמת הברך. אני מעריך שגם בניתוחי כף רגל בעוד כך וכך שנים ניתוחים זעיר פולשניים יהפכו לטיפול סטנדרטי. בידיים הנכונות ובאמצעות ציוד חדשני שקיים וידע אנטומי מדויק, שיטה זאת בטוחה כיום.